אני אתן לכם דרך, אבל אם אתם תהיו co-dependency, תלותי עליי, אז לא עשינו שום דבר פה. אז אתם צריכים לקחת את המהלך הזה ולצאת כמו צנחן לעבודה ולא לפחד משום דבר, אני מוכן להקריב את עצמי, או אלם הבא, או אלם הזה, שום דבר, רק בשביל להכיר את הנקודה, וכל דבר שאני מאמין שזה מביא את הנקודה, שם זה עבוד. עכשיו נראה בתוכו.